אוקיי, אז איך להגיע לחלל? אם אנחנו נעוף לשם, אין לנו חמצן. באמת, נחנק אולי. חבר'ה, יש לי משהו להראות לכם. קבלו. יש את הגרנד פינאלה, תודה! סוס, מגניב, איזה גדול, זה חיה! איזה חיה! אין לנו מושג מה זה. מה זה? אין לנו מושג. מה זה? טוב. לצערי הרב זה הדבר שגורם לי להתעלם. וואו, בראבו, מה זה? איזה סוס, איזה חיה זה. אני קדימה. אוקיי, חבר'ה, זה החללית. אם אתם מוארים לי. אתה לא תבוא מקדימה, אני פה. טוב. חלקלק החללית. החללית הזאת. אוקיי, חבר'ה, נעלה את כולם. כן. תשים לחלל. אין לי עוד נגעה. וואו. אנחנו קופצים. מה זה חברים? איך אתה מודיע? לצערי הרב אני מקצוען. הצילו! נפלתם. באמת הגענו, חמור. אני לא נפלתי! הגענו! החללית שלי הייתה מדהימה, לא? כן. הגענו לגיע חללית? מדהימה! אחי, שאולי תשתוק, אני רוצה גלידה. כדאי לא לדבר על גלידה אם לא לזרוק אותך מאחורי החיצון. סאטו, עצבני. אם אתה עכשיו אם אתה רואה שאומרים משהו אבל גלידה! אם עכשיו תיתן לי מכה אני לא אקח אותך מהחלל החיצון. אני זורי חלל הזיכרון, תקל את הריצה שלי. היא מדהימה. טוב, תיקח. תודה רבה, ועכשיו? או לא, אני שומע מפלצות! מה קרה כאן? שימו לב מה שמאחור. מה, יש לו... הוא זה! לא נחמד יותר! לא נחמד יותר! אני מעיף אותו לשמיים! סאטו! כולו שלך! אני מדמיין לקק לי גלידה. עכשיו אני עצבנית ואני שומע גלידה! חדי! אני אומר לך! סאטו! עצבני! הוא שומע! גלידה! סאטו! אתם רואים מה אני עושה לו? סאטו! חיסלנו אותו. מה חיסלנו? רק התחלנו. עדיין יש עוד מפלצות פה, בחלל החיצון. אני יודע, אולי תקום, אתה טוסיקים שלכם. לא. ידעתי שזה לא יוצא. באמת, תקומו את הטוסיקים שלהם, תרם וזה, אנחנו רוצים. בסדר. מה אתם רוצים? עוד רובוט מגיע! עוד! חייבים להילחם או לא. סאטו, שומע אותך! סאטו, עצבני! סאטו! אני אעדיף אותך לחלל! זה אגרוף ביד,